יודעים עד איפה מגיעה המסירות נפש שלו. ברוך מרזל, בבקשה. ערב טוב יהודים טובים, אני אוהב אתכם, גם אנחנו. והיום אפילו חשבתי עליכם. היום פרצו אנרכיסטים, ערבים, שמאלנים מכל מיני מקומות בארץ ובעולם לכיוון בית הדסה, למקום שהם לא אמורים להיות, וקיימו הפגנה. ושהרבצתי להם חשבתי על כל אחד ואחד מזה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, מי אמר שהתנועה הזאת לא עושה דברים מעשיים? בקיצור, אני עולה לדבר על אחד מהבעיות הגדולות שיש בארץ ישראל, למדינת ישראל, כאשר ראש אמ"ן אומר שבוע שעבר ש200,000 טילים מכוונים לכיוונה של מדינת ישראל, וכאשר אנחנו יודעים שיש את הבעיה האיראנית, אנחנו למרות הכל, בניסיון שלי אני מבין שעל הבעיות הגדולות אף אחד לא מדבר. אז יש את בעיית החינוך, ויש את הבעיה של ערכים, ואת הבעיה של חוסר אידיאולוגיה, אבל אני לקחתי על עצמי לטפל בבעיה של האויב הערבי. אנחנו צריכים לדעת שבתוכנו יש סרטן שהולך ומתפשט, אויבים שרוצים מבפנים לחסל את כל מה שיש פה. חלקם עושים את זה עם הומור, חלקם עושים את זה תוך כדי עבודה בבתי חולים, בכל מיני מוסדות של המדינה, וחלקם פשוט מסייעים לטרור באופן פעיל. והיום לצערנו הרב, גם הפיקציה הזאת שקראו לה ליברמן, שדיבר כאילו על הנושא הזה, גם הוא לא התכוון לזה אף פעם, והיום הוא בגל של הליכוד, שאנחנו יודעים שאצלם הם בעד שוויון, לתת לערבים את הכל, ובעד שהערבים יישארו פה בארץ. אנחנו חייבים לטפל באויב הערבי. אנחנו חייבים לדעת שזה או אנחנו או הם. אם אנחנו לא נגרש מפה את האויבים האלה, אז אנחנו לא נוכל להמשיך להתקיים. וזה כתוב בתורה הקדושה, והיה אשר תותירו נסיקים בעיניכם ונתינים את ידיכם וצרו אתכם על אדמתכם. אם אנחנו נשאיר פה את האויבים, לא רק שהם יגידו, כמו שאור החיים כותב, שאנחנו צריכים לא להיכנס לשכם ולג'נין, אלא אנחנו גם יבקשו שנצא מתל אביב, נצא מחיפה, מיפו, מרמלה ומכל הארץ הזאת. אז לכן אנחנו כאן יוצאים ומתארגנים, וכל מי שכאן מעוניין להצטרף למערכה המיוחדת הזאת מוזמן. אנחנו כרגע בשלב של בניית תוכניות,